2, 3. אני מראה את הכל ואז אני חוזר. קרוס, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 3. 5, 6, 7. בנים יחסים. 3, 5, 6, 7. ועל ארדה. אוקיי, קצת הסבר. התחלנו בקרוס, לקחנו קדימה, אחזנו מלמטה, לקחנו 1, 2, 3, 90 מעלות, 5 לכיוון התנועה אחורה עם ימין, ו6 הבחורה עושה את התפנית ואנחנו דורכים על רגל שמאל, 7 ממשיכים להתיישר, וב1 לוקחים לעוד שמינייה, 1, 2, 3, 5, 6, 7. אנחנו רוצים לעשות את הסינגל, אנחנו הולכים אופן ברק, בנים שמאל אחורה, בנות כרגיל, קצת לבסיס. 1, 2, 3. בנים אנחנו נותנים דחיפה קטנטנה ומסובבים את היד, דורכים 5 אחורה, 6, 7. נכנסנו לסינגל בנים, קדימה, 1, 2, 3, החלפנו את היד, 5, משכנו לעוד סיבוב, 7 ועל ארדה 1. לזכור את המסלול, לזכור את הכיוונים, שכשאנחנו עושים את הסינגלים, אנחנו עושים הפניה ממבט למבט למבט. גם בנים, גם